באתר מדרג מדורגים מאלפי כלבים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. אהלן חברים, אני ארד מאלף כלבים. היום נדבר על גורים שבוכים בלילה. אז זו התנהגות שהיא טבעית לחלוטין. קודם כל נתחיל בזה שנגיד שזה באמת דבר שהוא מאוד מאוד טבעי. לקחתם את הגור, הפרעתם אותו מהאימא שלו, הפרעתם אותו מהאחים שלו, שמתם אותו פתאום במקום שחדש וזר לו לחלוטין. ברור שהוא יפקה, זה לא משהו שצריך עכשיו להיבהל ממנו. אבל בואו נדבר על איך מתמודדים עם זה. כלבים סטגלטנים זה כלבים שיכולים תוך 2-3 לילות בעצם כבר להסתגל לאזור החדש שלהם ולזה שהם לא כל הזמן עם אחים שלהם צמודים אליהם ועם האמא צמודה אליהם, ויש מצב שכבר יהיו לכם לילות שקטים. כלבים שיש להם יותר נטייה לתלותיות, כלבים שההתנהלות איתם בימים הראשונים לא הייתה נכונה, זה כלבים שיכול לקחת להם אפילו כמה שבועות להתרגל לישון לבד. אז מה בעצם אפשר לעשות כדי למנוע את הבכיינות הזאת בלילה שקורעת לנו את הלב? אני באופן אישי חושב שכדאי ללכת לקראת הכלב בלילות הראשונים. מה זאת אומרת ללכת לקראתו? למשל, אם הבאתי תיחום או אם אני רוצה שהוא יישן בסלון, זה בסדר גמור גם לבוא ואולי 2-3 לילות לישון על הספה. נשמע קצת מצחיק, אבל אם זה יגרום לכלב תחושת ביטחון שאני נמצא שם לידו, בסביבה שלו, והוא לא מרגיש לבד, זה מעלה את הסיכויים שבלילות שאחרי הוא ידע גם להכיל את הסיטואציה הזאת כשהוא לבדו בסלון. דבר נוסף שאפשר לעשות זה גם אם הוא בוכה באמצע הלילה, ואנחנו כבר הגענו למצב שאנחנו לא ישנים לידו, אנחנו ישנים בחדר, הוא למשל ישן בגדר שלו, או בסלון לבדו, ופתאום הוא בוכה. זה בסדר גם בלילות הראשונים לקום אליו, להראות לו שאנחנו שם, הכל בסדר, לחכות שירדם, ואחרי שהוא נרדם, בשקט בשקט, לחזור לחדר. דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות, זה לדאוג להטיש אותו מספיק לפני השינה. הרבה כלבים ישנים ככה לאורך שעות היום, גורים ישנים הרבה, נכון שהם גם אנרגטיים הרבה ומציקים הרבה, אבל הם גם ישנים המון. ואם אנחנו נותנים לכלב עכשיו לישון כל שעות הערב, אנחנו לא יכולים לצפות שהוא לא פתאום יהיה פעיל בלילה. קחו אותו לטיולים ארוכים, תשחקו איתו, תלמדו אותו דברים חדשים, ולקראת השינה תנו לו את הנחת שלו וללכת לישון בשקט. דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון זה שאם עכשיו הכלב נמצא בתיחום שלו ויש לו אינטואיציה טובה לא לעשות צרכים בטריטוריה. הכלב שהוא גור, הוא יכול להתאפק לצורך העניין שעתיים שלוש, שהוא בגיל מאוד מאוד צעיר, אז אם הוא עכשיו ישן בלילה ופתאום הוא מתעורר, והוא שם לב שהוא מתוחם ואין לו כל כך מרחב תנועה, והוא צריך פיפי. אז עכשיו הוא יכול להיות שהוא בוכה, כי הוא מסמן לכם, הוא אומר, אני רוצה לצאת מפה, לעשות את הצרכים שלי בחוץ. במקרה כזה יש לכם שתי אפשרויות. אם אתם פשוט תתעלמו ותמשיכו לישון, מה שיקרה זה שהוא יתבאס על החיים שלו וישתין איפה שהוא נמצא. מה שאומר שגם הגמילה מצרכים יכולה לקחת יותר זמן בגלל הדבר הזה. ויש לנו את האופציה של ממש כמו תינוק, להבין שיש לנו תינוק בבית ואנחנו צריכים לקום אולי פעם פעמיים בלילה, לשחרר אותו מהתיחום שלו, בין אם יש לנו גינה, לבין אם בחרנו לשים פד איפשהו בבית, אז להכווין אותו למקום שהוא רגיל לעשות בו צרכים, ואז להחזיר אותו לישון בשטח התיחום. דברים שיכולים בעצם להקשות על הכלב להתרגל לסיטואציה החדשה, שהוא צריך להיות לבד בלילה. אז טעות ראשונה זה אם אנחנו בעצם במשך כל היום מקרקרים סביב הכלב והוא כל היום רגיל לתשומת לב. אני לא אומר שלא תיתנו לכלבים שלכם תשומת לב, אני לא אומר שלא תפעילו אותם, שלא תיקחו אותם לטיולים, אבל אם אתם לא נותנים להם מנוח בגלל ההתלהבות הראשונית הזאת שיש לכם כלב חדש בבית, הכלב רגיל כל הזמן שיש מישהו סביבו, כל הזמן רגיל שיש איזושהי התרחשות. אבל אם אתם נותנים לו גם את הספייס ושומרים על איזשהו דיסטנס במשך שעות היום, והוא רגיל שאתם נעים בבית מחדר לחדר, ולא תמיד אתם מתייחסים, לא תמיד אתם מלטפים, לא תמיד אתם מדברים איתו, אז יהיה לו יותר קל גם להשלים עם זה בשעות הלילה. טעות אחת נוספת נפוצה שאנשים עושים, זה לתת לכלב להתרגל, פשוט לתת לו לבכות בלילה. עכשיו, נכון שיש איזשהו מכשול שצריך לעבור, שהכלב טיפה אולי מיילל, טיפה מתבכיין, ואני קצת נשאר בחדר שינה שלי ונותן לו להתמודד, ואחרי 5 דקות אולי הוא נרגע וחוזר לישון, ואז הכל בסדר.
אבל אם הכלב בהיסטריה, ואני כבר בלילות הראשונים נותן לו, יאללה, הוא יהיה בסדר. לא, יכול להיות שהלילה הזה יהיה חוויה מאוד מאוד קשה בשבילו, מה שאומר שהלילה הבא גם יהיה חוויה קשה בשבילו, ואם זה חוויה קשה בשבילו, זה חוויה קשה גם בשבילי. באתר מדרג מדורגים אלפי כלבים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.